הדברים הכי טובים באים ברביעיות. בואו נאפוטיטו שריקו. כמו המנה האהובה עליי. מה זה? חומוס צ'יפ סלט בווריה. זה בווריה בפיטה? סקרי, איפה שמעת את זה פעם ראשונה? חומוס צ'יפ סלט אאוט, חומוס צ'יפ סלט בווריה אין. הכירו את סלקום קואטרו, לראשונה בישראל ורק בסלקום. כל פתרונות התקשורת בחבילה אחת. סלקום TV, אינטרנט מהיר, טלפון ביתי ושלושה קווי סלולר רק ב-249 שקלים לחודש. להצטרפות סלקום.